טוב, עכשיו שוודיה על ראש, אני לא יודע מה להגיד, שמחתנו, כי זה לא משמח בכלל. אריק גרינשטיין, שלום אדוני. שלום. עורך החוץ באתר מידע, אתה מתעסק הרבה עם הנושאים האירופיים. קודם כל, בואו נעשה סדר ונכניס את הכל לפרופורציה. זה הזמן להיסטריה מבחינה אירופאית? מבחינתנו כמובן. תראה, יש גל שאנחנו מזהים אותו לאחרונה, הייתה את ההחלטה באנגליה, עכשיו יש את ההחלטה בשוודיה, מדברים גם על החלטה שעומדת להיות בספרד, שהיא כרגע בתהליכים, אבל צריך להבין שעוד רחוק היום שבו האיחוד האירופי כולו, כל המדינות בעצם יקבלו החלטה, ותתקבל החלטה מערכתית להכיר במדינה פלסטינית, מה שיגרור יחסים, שזה אומר יחסים כלכליים, שזה אומר שמדינות אירופה יוכלו לבנות בשטחים של רשות פלסטינית וכדומה. בוא נאמר את זה ככה, זה לא חיובי, אבל גם לא צריך להיכנס להיסטריה. כן, בואו נראה רגע איך זה נשמע ואיך זה נראה הסיפור הזה של ההכרזה על תמיכה במדינה פלסטינית. Today the government of Sweden has decided to recognize the state of Palestine. We have decided to do so on the basis of the fact that the criteria of international law are fulfilled. There is a territory, a people and a government. טוב, אביגדור ליברמן, שר החוץ, הודיע שהוא מחזיר את השגריר שלנו בשוודיה כדי להראות להם מה זה. ואני רוצה להגיד לכם בעניין הזה, פרשננו, דבר מה שאולי יכעיס אתכם. אני חושב שהקרב אבוד. זה לא משנה עכשיו אם זה שוודיה ומחר הולנד לא תעשה את זה. מדינת ישראל היום לא מסוגלת, לא יכולה וגם לא תוכל בשום דרך להסביר יותר את המדיניות שלה. טילה, מה זה הפסימיות הזאת? רגע, בוא נסגור את הרעיון הציוני ונלך הביתה. רגע, זאת חשיבתי. או שנקיף את עצמנו חומה ונחיה כלכלה פנימית. אני רוצה להגיד עוד משפט ואז תיפלו עליי. מה שאומר זה שאי אפשר להסביר את המדיניות הקיימת של מדינת ישראל ביהודה ושומרון. האירופאים לא מוכנים לקבל את זה, ולכן, כשאתה לא מנהל משא ומתן מר ברדוגו, וכשאתה לא יוצא לשיחות שלום, אז אתה תחטוף הכרזות חד צדדיות, ולא צריך לסגור את הרעיון הציוני, צריך לסדר את הרעיון הציוני. אני אגיד לך במה אתה צודק, אני אגיד לך במה אתה צודק. ואני מודה, ואיך אומרים, וגם מתוודה. לא, אני גם מתוודה. גם אני נשבתי בחלום הסכמי אוסלו, אחרי ההסכמים שלו, ואמרתי, תשמע, זה צריך לתת תקווה, הנה הולך להיות פה משהו גדול. והיו שנים, בהתחלה מאוד התנגדתי, אנחנו היינו בליכוד, היינו בהפגנות בכיכר ציון, אני הייתי בין אלה שקיבלו מכות יחד עם דוד לוי שם, עיקו אותנו, כל הדברים האלה בסדר. לא, הלכתי, נשבי אחרי החלום הזה, אבל החלום הזה מת. אני חושב שמה שמדינת ישראל... עזוב חלומות, אני לא מדבר על חלומות. זה חלום. ברגע שעזבנו בעד ההתנתקות, אני לא הייתי בעד ההתנתקות או נגד ההתנתקות, אבל קיבלתי את זה כאיזשהו מהלך חיובי. התוצאה של זה הייתה הפוכה. קיבלנו על ראשנו. עכשיו, אני אגיד לך משהו, עוד דבר אחד במשא ומתן. במשא ומתן מאוד קל לבוא ולהגיד, וואלה, אני הכי טוב, אני מוותר, אני זה. יש רגע מסוים שבו, מה שאמרתי קודם, לא יכול להיות במשא ומתן שבו אתה מוותר. אם אנחנו נבוא לאירופאים ונסכים לטיעונים שלהם שהם לא אמיתיים, אנחנו בסוף נאבד את הריבונות הישראלית כאן טוטלית. תודה, יותם. אני תמיד בוחן את התגובה האירופאית על פי התקופה שהם היו מרוצים ממה שקורה פה. ושאתה מנסה לחזור אחורה ולחשוב מתי הם היו מרוצים ממה שקורה פה, זה היה באוסלו, זה היה בהתנתקות. כל פעם שלנו כישראלים המציאות התפוצצה בפנים, תגיד, וכשאתה מחפש מתי הם היו מרוצים, אתה מוצא תשובה למציאות המדינית שבה אתה חי היום? כן. מה התשובה? עוד 3,000 שוטרים? לא, התשובה שאני מוצא היא שהפכנו לשק האגרוף של העולם. אוקיי. קר להם, משעמם להם, הם צריכים להתעסק במשהו ואנחנו התחביב. זה הכל. אני רוצה להתייחס למשהו שאמרת, אמרת הכל אבוד, אוקיי? מבחינה הסברתית, בוודאי. יש מהלך שקורה היום באירופה, שלא שמים לב אליו כל כך בישראל. כל פעם שיש איזושהי עלייה של מפלגת ימין באירופה, ישר מגדירים אותה, מפלגת ימין קיצוני, ימין קיצוני. צריך להבין שיש ספקטרום מאוד מאוד רחב של מפלגות באירופה. יש את יוקיפ באנגליה, שהיא ממש לא ימין קיצוני, היא אנטי הגירה, היא בעד מדיניות של כלכלת שוק חופשי, היא יורוסקפטית, מה שנקרא, כן, בעד להתנתק מהאיחוד, אבל היא בהחלט לא ימין קיצוני. יש יוביק בהונגריה. אנחנו קוראים לזה? יוביק זה ימין קיצוני מקום שאת מסתכלת בתקשורת המיינסטרים הישראלית, הישראלים קוראים לזה. סקירה על המפלגות. האירופאים רצחו 6 מיליון יהודים, קיבלו כ-60 מיליון מוסלמים, ובשם הפוליטיקלי קורקט, הם מנסים לחבק אותם, הם לא מבינים... תרשה לי, זה לא פוליטיקלי קורקט, תרשה לי רגע. יש בשוודיה בין 8-10% של מוסלמים, בסדר? מספרית כמה זה נומינלית? אני לא יודע להגיד בדיוק, אפשר לבדוק את זה בקלות.
היה לו מזמן סקר, ברובע שנקרא רוזנגרד, היה שם צביקה יחזקאלי בסדרה שלו על האסלאם, בדקו את הפילוג של ההצבעה של המפלגות. המפלגה הסוציאל דמוקרטית ששולטת היום בשוודיה קיבלה רוב עצום של 70%, בערך 70% מהקולות, אוקיי? אתם צריכים להבין שהבחירות בשוודיה, נערכו בחירות בשוודיה רק לפני חודש וחצי, משהו כזה. הבחירות נערכו סביב נושא כלכלי, אוקיי? מה שקרה זה שהממשלה הקודם, מפלגת ימין, הנהיגה יותר פתיחות, שוק חופשי יותר, ומה שקרה כתוצאה מזה, בטווח הקצר כמובן יש אבטלה יותר גבוהה, ונוצר חוסר פופולריות. אתה מזהה, כשאתה מסתכל את אירופה, אתה מזהה איזשהו מסר ישראלי בנושא הזה, הסברתי, אני חוזר על הנקודה הזאת, כי זה חשוב, שישראל מסוגלת להסביר באירופה מדוע היא מכריזה על 1,000 יחידות דיור נוספות ביהודה ושומרון? יש דרך להסביר? אני לא ממשרד החוץ, בסדר? אני שואל אותך, בבקשה, השאלה עובדת עלייך גברתי. וגם אליי. אתה כבר ענית. אז אני רוצה לענות. הדיון הוא בעיניי אחר, קודם כל, בוודאי שאם אתה בונה מסרים כמו שאתה מעוניין לבנות את המסרים, אתה יכול גם להסביר את העניין הזה, אם אתה מסביר שבבירת ישראל, כמו בכל בירה אחרת, נולדים ילדים וזוגות צעירים מתחתנים ורוצים להרחיב את המשפחות. עזוב, ירושלים זה לא ויכוח בכלל, לא מעלה את ירושלים בכלל לדיון. יש לך דרך להסביר את הדברים האלה, אם אתה בוחר בדרך הסברתית מסוימת. אבל מה שאתה שאלת קודם, שזה בעיניי יותר חשוב. היום מה שקורה באירופה זה שיש יותר ויותר ויותר מוסלמים, ואנחנו יכולים להשתמש בזה, אנחנו יכולים, כרגע איך האירופאים בעצם, מה הם עושים? הם מתייחסים לישראל, ברגע שהם בועטים בישראל, והם מכירים בפלסטינאים, הם מרגישים כל הזמן שהם מרצים את העולם הערבי ואת האסלאם, כאילו, אנחנו הופכים להיות שק החבטות כמו שאתה אמרת, הם כל הזמן, זה הגרינרוש שלהם, הם ככה הם כובשים את העם שלהם. אנחנו יכולים להפוך את העוצות ולהגיד להם, מה עשיתם? מה תעשו בזה? בסוף אתם תגיעו, תראו את הסוף, זאת אומרת, אתם מתחילים כאן, אולי הקדנציה שלכם, אבל מה יקרה בסוף למדינות שלכם? בסוף התהליך הזה, עוד 5, עוד 10 שנים, ככה אתם רוצים שהמדינות שלכם יראו, אתם רוצים שהאסלאם משפט אחד להגיד לדברים שלך, של הפתיח. אני חייב להגיד משפט לפתיח. את רוצה באמת להיות זאת, תקשיבי לפריימינג של הדבר הזה. היהודים באים לאירופה להפחיד אותם מפני המוסלמים. זה לא יהודים, זה ברמה הסברתית של מדינה. תראה, אני רוצה לענות למה שאמרת קודם. תראו לאן אתם הולכים. מי לנו כאוהב ציון החדש, אובמה, נשיא ארצות הברית, שהוא לא מאוהבינו הגדולים לפי הבנתי, אמר לא מזמן שהסכסוך במזרח התיכון, מקורו לא בסכסוך בין ישראל לבין הפלסטינים. גם מצרים, גם סעודיה וגם מדינות אחרות במפרץ מקבלות את הגישה הזו. מי לא מקבל את הגישה הזו? האירופאים. האירופאים לא מקבלים את הגישה הזו, הם נעוצים באיזשהו עבר, יחד עם השמאל הרדיקלי שעובד באירופה. את כל הדבר הזה, יש בעיה לממשלת ישראל לשנות את התפיסה הזו. א', אין לנו את אותם תקציבים שמדינות ערב השקיעו. ב', אין לנו את כמות האנשים, המוסלמים שקיימים שם, אבל, אתה יודע מתי זה יקרה? כשהטרור האסלאמי התחיל ויגיע לאירופה, אז הם ילכו על זה. אורייט, תודה רבה רבותיי. אריק גרינשטיין, אני רוצה להודות לך. עוד משפט אחד לסיום ממש, תגיד לי רק אם אתה מזהה מדינה נוספת או מדינות נוספות שהצטרפו לגל הזה? נקודה מעודדת אני אגיד לך דווקא, שוודיה תמיד נחשבת כמובילה של גוש מדינות סקנדינביה, ודווקא הפעם בהחלטה הזאת, שאר המדינות, איסלנד ודנמרק למשל כבר הכריזו שהן לא הולכות למהלך הצדדי, והם לא... גם ההולנדים אני חושב הודיעו שם. אבל הם לא שייכות לגוש הזה. אוקיי, בסדר גמור. מה עכשיו? אנחנו אומרים לך תודה, אריק, ועוד מילה אחת אני רוצה להגיד לכם לגבי ההסברה, כי אולי לא הבנתם מה אני אל תהיה כזה פסימי, אני לא פסימי, ברדוגו, אני רק חושב שאתה לא יכול להגיד שאובמה לא אוהב אותנו, וזה נכון.